היי, לבקשתה של דפנה, היום אני אלמד את הלקוחות שלה איך קושרים מטפחת ראש שתראה ככה. לא למדתי את זה בעצמי, גם אני למדתי את זה מהיוטיוב, ועכשיו אני אלמד אתכם. אז, לוקחים את הבד שלנו, לי יש בד די גדול, אבל למשל הבאתי דוגמה אחרת, בד שהוא קטן מדי. אז קחו בחשבון שנגיד בנדנה רגילה, זה פחות מתאים. אוקיי. אז בד גדול, הוא צריך להיות בפרופורציות של ריבוע, ואז השלב הראשון יהיה לעשות משולש, ואז אני אקח את המשולש הזה, ואני אתחיל לגלגל אותו. שיגיע למצב כזה, ואת השפיץ הזה אני לא רוצה, אז אני גם כן אכניס אותו פנימה למשהו כזה. אתם רואות? אחר כך אני אתיישב, והחלק עם המשולש, איפה שהשפיץ, כן, הולך לאחורי הראש. ואז יוצא שיש לי בעצם שתי זנבות, שני. ואז אני אסדר את השיער איך שאני רוצה, אסוף בזור, ואני אתחיל בקשר ראשון במרכז הראש, וקשר נוסף לחיזוק הקשר הראשון. כדאי שזה יהיה לוחץ, כי זה מהר מהר מתרופף, ואז זה לא חוזר. אז יש לי מצב שיש לי שתי זנבות. עכשיו אם תשימו לב, זנב אחד יהיה מעל הזנב השני. אז עכשיו אני עובדת עם הזנב העליון, פותחת אותו, חזרה למין משולש, ועכשיו אני רוצה להכניס אותו פנימה לתוך המעטפת ראש הזאת שיש לי פה. לא כדאי להשאיר כאלה, כי זה מכוער. אוקיי, הכנסתי את הכל, כמעט. אוקיי, בבקשה, זה נראה ככה. עכשיו, אחרי שהראשון נכנס פנימה, יש לי את השני. ועם השני הוא גם במין מצורת משולש כזה. אני קצת מסובבת אותו, וגם אותו מעבירה, בלי שיער, אחורה, אל אחורי רע. ודוחפת אותו לתוך הגב של הראש שלי. ואז יש לי מין משהו כזה. ואז אני מסדר את השיער, שיהיה אלגנטי. ויש לי מין כיסוי ראש, אנט ג'מיימה. אוקיי, למקרה אבל שבכל זאת יש לכם בנדנה רק קטנה בבית, ועוד לא הספקתם להגיע לדפנה ולקנות בד גדול ויפה, אני אתחיל באותו תהליך, אני אעשה גם משולש, ואגלגל אותו למצב שבו אין לי את השפיץ. השפיץ הוא תמיד בפנים, אני לא רוצה אותו. ואז גם חלק עם השפיץ מאחורי הראש, שתי הזנבות, שתי הזנבות, ואז אני יכולה גם כן לקשור את זה למין תסרוקת כזאת של הוד, קוראים לזה. זה הולך טוב עם הגילי חומרים חישוק.